טוב, נראה לי שאנחנו בסדר, יאללה. טוב. יאללה. אתה רוצה להוציא איזה גרפס לפני שאנחנו מתחילים? לא, רגע. תשמור אותו לפרק. רגע, אני אמנם מבורדק מאוד, אבל בדברים האלה אני פדנט. הפודקאסט הזה אמור להיות כמה דקות? אני מתכנן שלא נעבור את ה-45 דקות. 45 דקות. נסיים אוקיי. לפני, מה טוב. אם ב-45 דקות יהיה לי רטט בטלפון ואנחנו נהיה באמצע שיחה קולחת, לא נעצור. לא יותר משעה. כן. אוקיי. אבל יש לנו עוד הרבה פרקים, יש לנו... זה לא הפעם האחרונה שנקליט. אז אני מתחיל ברשותך, כתבתי לי פתיח. אתה מתכוון שיהיו לנו כמה פגישות? כן. אוקיי. אני אעדכן אותך לגבי כל פגישה בנפרד. בסדר, 100%. פרה. שים לב, כתבתי לנו פתיח. מה אכפת לי אני? אתה רק תשמע ותגיד אם זה קשור, אם זה רלוונטי. מה אכפת לי אני? ברוכים הבאים להסכת, 90 שנות ניסיון. אני אדם גל ואיתי ינקלה גוטרמן על ינקלה. יחד אנחנו מחפשים פרספקטיבה שפויה לטרלולים של החיים. בכל פרק נתמקד בנושא אחד מהחיים של כולנו, וננסה להיעזר בניסיון של ינקלה בין ה-91, שכבר עבר יותר מהכל, ואולי נוכל לקבל מושג לגבי מה באמת חשוב בחיים האלה. אנחנו נדבר על זוגיות, על אהבה, על חברות, על גידול וחינוך ילדים, על להיות ילדים, על ספורט, על שכול, על פוליטיקה, על אומנות, על אוכל ועל מה שאתם, הצופים, תבקשו שנתמקד בו. אנחנו מתארחים באולפן בית העץ הכל כך נהדר של דוד פלג חיים ועומרי לוי, בית להסקטים בקיבוץ העוגן שבעמק חפר. כאן אנחנו גם גרים, ינקלה ואני, ולמעשה כל אחד וכל אחת יכולים לבוא להקליט כאן הסקט או סיפור חיים או סאונד אפקט של בציעת אבטיח. המזגן פה נהדר. 90 שנות ניסיון, פתיח ומתחילים. 90 שנות ניסיון, מחפשים פרספקטיבה שפויה לטרלולים של החיים, עם אדם גל וינקלה גוטרמן. היום, בפרק הראשון, אנחנו מתחילים קודם כל בלהכיר את ינקלה. ינקלה, אני חושב שיכול להיות מעניין להכיר את סיפור חייך באמצעות קפיצות של 10 שנים. איפה היית בגיל 0, בגיל 10, בגיל 20, וככה נגיע עד גיל 90, כמה משפטים על כל גיל, ובעצם זה יהיה הפרק הראשון שלנו לפני שנצלול לנושאים ספציפיים. אבל אני כן רוצה לשאול מה שלומך היום, להגיד שאתה חתיך ולהגיד גילוי נאות שאח שלי הוא הספר שלך, וזה גילוי נאות שחשוב לשים על השולחן. לשאלתך הקצרה אני אומר לך ששלומי חרה. חרה תודה. כן, לא באופן אישי, באופן אישי כביכול הכל זורם על מי מנוחות והציפורים מצייצות כמו כל בוקר והבריכה פתוחה ואני מאוד אוהב אותה. אבל אני לא יכול לנתק את עצמי ממצב האומה, מה שנקרא. אתה רואה הרבה חדשות? אני לצערי רואה הרבה חדשות, כי בארץ שאתה מגדל בה את ילדיך ונכדיך, זה יהיה חוסר אחריות לא לראות הרבה חדשות, כי חדשות יוצרים המנהיגים שלך, so called, במרכאות כפולות ומכופלות. ואני הייתי מאוד רוצה להיות, אם לא משפיען, אז לפחות עם אצבע על הדופק, מה קורה ואיזה עתיד מכינים להם לשבוע הבא, לפחות לחודש הבא. אז החבר'ה האלה שתמיד אומרים לי, גוטרמן, תעזוב את החדשות האלה בחייך, מה אתה מנפח לך את המוח? אני כועס עליהם, כי הם מסירים את האחריות שלהם מכל היקר שלהם, מהילדים שלהם, מהנכדים שלכם. יש הרבה אנשים שנוקטים בגישה של לטמון את הראש בחול, או לא להיות מודע לזה כדי לחסוך קצת מהנפש את הרעל הזה. יש לנו פרק שלם שאנחנו הולכים לדבר על פוליטיקה ועל מדינה ועל מחאות ועל כל החרא וגם כל הטוב. שהיה ועוד יהיה. הלוואי ואינשאללה. ינקלה. כן. אני לא יודע אם אתה זוכר איפה היית בגיל 0? כשבכית את הבכי הראשון שלך?
אתה לא מצאת גאון כזה עדיין שיזכור את הבכי הראשון שלו, ספק אם יש אחד כזה, אבל הרופאים בפלוצק, בפולין, שאחת הערים היפות בפולין ואחת הבירות הראשונות של פולין, ואחת משלוש הקהילות היהודיות הראשונות בפולין, יחד עם קהילת קליש בפוזנן, פלוצק נחשבת לקהילה היהודית מן העתיקות ביותר. לא סתם שניים מהמלכים הראשונים של פולין, קבורים בקתדרלה של העיר שלי, וכל פעם שאנשים בפלוצק, בכל מיני רמות היו מזמינים אותי, או שאני בעצמי נסעתי בתקופה שהדרכתי במסעות לפולין, אני בא לשם עם סנטימנט גדול, באמת. אדם אינו אלא תבנית נוף מולדתו. צ'רניחובסקי צדק ב100%. אני תמיד חוזר, ויש לי שם אגב הרבה ידידים. אז אתה נולדת בגיל 0, כן, בניגוד לכולנו. אתה נולדת בגיל 0 בעיר פלוצק שבפולין. בעיר פלוצק שבפולין. לאיזה משפחה? לפני שנגיע למשפחה, אני רוצה להגיד איך נולדתי. יש כמה דרכים להיוולד, אתה אומר? יש כמה דרכים להיוולד, והרופאים של אמא שלי אמרו, פני אווה, את צריכה לנסוע לבית חולים ליולדות בוורשה, כי את צריכה, אנחנו מניחים שאת צריכה לעשות ניתוח קיסרי. אתה היית פרובלמטור עוד בהתחלה. הייתי פרובלמטי עוד לפני הלידה, כן. וכמובן אמא שלי, קודם כל נאמר שניתוח קיסרי שעכשיו שזה פינץ כמעט כמו עקירת שן בינה, אז היה דבר גדול, ואמא הייתה ממושמעת ונסעה ללדת אותי בוורשה, והרופאים שיעצו לה מאוד בתבונה, כי אני שקלתי 4.5 קילו, הייתי בחור רציני כבר בלידתי, ואמא תמיד אהבה לספר לידידות שלה איך מנהל המחלקה נושא אותי על כפות ידיו, הולך לאורך כל המחלקה, ואומר לאמהות, אמהות, תסתכלו איך התינוק צריך להיראות. אז זה בלידתי. אז היית אפילו מודל בלידתך כבר. הייתי מודל בלידתי. פרובלמטו ברחם ומודל בלידתך. כן, והיה לי מזל גדול שנולדתי לשני אנשים צעירים מקסימים, מכל בחינה אפשרית, ו4 שנים ראשונות עד לפרוץ מלחמת העולם השנייה, הייתי פשוט עטוף באהבה מכל הכיוונים. גרנו באוליצה שנקוויצ'ה. מה זה? רחוב על שם שנקוויץ', הסופר הפולני המפורסם, המשך של רחוב שרוקה, שהיה אחר כך מרכז הגטו, בבית דו-משפחתי, אנחנו בצד ימין, עוד משפחת קנרק בצד שמאל, הובילו לבית מדרגות אבן מסיביות כאלה, ובבית היה מכל טוב, זאת אומרת, כל הצעצועים שיכולתי לחלום עליהם, מין אוטובוס בריטי כזה שחור, שאנשים מסתכלים דרך החלונות, כמובן אנשים מצוירים, אוטו אחר שמתחת את הכביש, הוא עושה לך סיבוב בבית. סביבון גדול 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 שאתה לחצת עליו, אתה ראית את כל צבעי הקשת ושמעת מוזיקה וספרים. ספרים נפלאים שאני זוכר כמעט כל ספר, ספרים מצוירים, פיל, אז זה פי גדול, פי גדול. ספרים בעברית? לא, בפולנית. זה לא, זה סוואני, לא משנה, אני לא רוצה לעשות לך פה שיעור מרוכז בפולנית. לא כדאי לך. נעשה על זה פרק. זה שפה די... לא רק על השפה, גם על האנרגיה הפולנית. שפה די קשה. פיל, אז יש פי, וג'ירפה זה יש גימל עם זה.
אחים, אחיות? לא, לא הספיקו, כי היית בן יחיד הייתי בן להורים? יחיד עד פרוץ המלחמה, הייתי בן יחיד. בגלל זה אשתי טוענת שאני מפונק עד היום, שזה ניכר עליי שאני בן יחיד. נהדר. אשתך אני גם גרה פה בקיבוץ. אני גרה פה בקיבוץ. נגיע לפרק על זוגיות, ויש לי הרבה שאלות עליו. ואני מברך אותה יום על זה שהיא השתגעה ובאה מדנמרק הרחוקה והשלווה והתיישבה פה בעמק הבכה הזה. לפני שנרוץ לגיל 10, נשמע לי שאנחנו לא יכולים לפספס את גיל 4, או תגיד אתה, מתי בעצם התחולל מה שהתחולל, ואיך אתה עפת משם, תודה לאל. אדם יקירי, אני לא רוצה לוותר על כמה דברים חשובים שהיו בדיוק. בתוך גיל 4, עד פרוץ המלחמה. כן. אנחנו גרים ברחוב הזה, בשנקביץ' 64, ומולנו יש כניסה לגן העדן. גן העדן של ילדותי. בוסתן פירות ענק שחוצץ בין שני רחובות בעיר פלוצק, והגן הזה שייך לדודה מלכה שלי, שיש שם כל האגסים וכל התפוחים וכל השזיפים למיניהם, ודובדבנים ועוד פירות שאתה לא מכיר. אגרס, שמעת פעם? לא. פרי נפלא. פוז'צ'קי, שמעת פעם? לא, נשמע טוב. פרי נפלא. ויש עז לבנה, ויש כלב שחור מדובלל. ואמא עובדת, היא תופרת, אבא בבית המלאכה שלו, יש לו בית מלאכה לסריגים, סורג עם עוד כמה חבר'ה שלו מהמשפחה, ספדרים וגרביים, ומזה אנחנו מתפרנסים. ואני ברשותה של הבת של דודה מלכה, קוראים לה לודקה, כן. לאה בעברית. שהיא באה בבוקר לקחת אותי, ואיתה אני מבלה את כל היום בג'ונגל הענק של אגרס, פוז'צ'קי, תפוחי עץ וכו' וכו'. ילדות מופלאה. טבע, חופש, כולם עוטפים אותי באהבה. מה בערב אמא מספרת לי כל מיני שירים, קוראת לי כל מיני שירים, של יוליאן טובים, עומד לו קטר בתחנת הרכבת, כבד הוא פולט זיעתו הצורבת, אוף, כמה חם פה, פוף, כמה חם פה. אני מוקסם. אני מגלה עולמות חדשים, ופעם זה על פיל ופעם על ג'ירפה וכו' וכו'. ילדות מופלאה. ויום אחד אבא מביא שתיל קטן של אפונה ריחנית, ויוצאים החוצה, ועושים בור קטן. ואבא הכין כבר לייסט גבוה כזה, ותוקע אותו בדמה. שיטפס ואחרי עליו. כמה ימים זה מתחיל לטפס למעלה. ולא סתם מטפס, יש לו צבע נפלא, מין ברוץ גלגל של הפרחים, והוא מריח. וההורים שלי, לא רק שהם עוטפים אותי באהבה, הם אנשים איכותיים, הם יודעים הכל לעשות. לילה אחד איזה פורץ מנסה לפרוץ לבית שלנו, אחרי יום-יומיים אבא מתקין פטנט, שאם אתה נוגע מבחוץ בחלון, יש פעמון אימים שמאיר אותנו ואת השכנים, ומי יודע עוד כמה בתים ברחוב. וזה נגעו בו? זה עבד? ואמא מתלוננת שהמטבח שלה אין לו חלון ודי חשוך. אבא אומר אין דבר, למחרת הוא מתקין שברגע שאתה פותח את הדלת, האור נדלק. והילד בן 3 לא מבין הרבה בחשמל, לא בפלוס, לא במינוס, לא באדיסון ולא בטיח, אבל הוא מלא התפעלות מאבא שלו, הוא יודע הכל.
ויום אחד אנחנו יוצאים כמה קילומטר מפלוצק, והוא סוחב את הספינה שהוא עבד עליה כמה שבועות, ספינה מדיקטים, שהוא בנה במו עצמו, ואם יש אגמון קטן, אתה משית את הספינת הפלא שלך, איזה מנוע קטן, ועושה סיבוב, חגה במים וחוזרת לידיך המושטות. לא יאומן. איפה לוקחים אבא כזה? איפה לוקחים אמא כזאת? ויום אחד אני יושב על המדרגות אבן המסיביות האלה, ושני שקוצים, שני חבר'ה יחפנים, די בלוי, בגדים די מהוהים, מסתכלים איך שאני מחזיק בגאווה את הספינה הזאת של ילד, מי עשה לך את זה? אבא שלי, אבא שלי. הספינה הזאת יודעת לשוט ולחזור אליי בחזרה. אתה יכול להראות לנו את זה רגע? ואני מלא אמונה באדם ובעולם, מושיט להם את הספינה, הם מתפעלים. זה ממלא את ליבי בגאווה שגם אחרים יודעים להעריך את ערכו של אבא שלי. ופתאום אני רואה את כפות רגליהם המלוכלכות עפים, מזנקים מהמקום עם הספינה האהובה שלי. וככה ילד בן 3 לומד שאין רק אהבה וטוב בעולם, אלא יש גם רשע. נבלות. אני פרצתי בבכי ובכיתי, הוא היה קשה מאוד להרגיע אותי. אז זה היה אינטרמצו אל ימי השואה שיבואו עוד רגע או שניים. ובאיזה גיל הגיעו ימי השואה? פלוס מינוס. דיברו בבית, יש לי אוזניים מוזיקליות. כן. דיברו בבית על שמשהו מתקרב, וגם השכנה נכנסה ודיברו, החלפו רשמים. ויום אחד הם הופיעו. על יד הבית שלנו לא היו יותר בתי מגורים, אלא סמינר גדול, אחד מהגדולים בפולין, לכמרים. סמינר גדול לכמרים. הגרמנים נכנסו ישר, מנפנפים את הכמרים מהחוצה. ככה מהיום למחר, ערב אחד דיברו בבית ביום שאחרי הגיעו החבר'ה? אני לא יודע אם זה לקח יומיים או 3. לא, אבל זה נשמע מאוד מיידי. נפנפו אותם ישר. קודם כל את גדולי הכמרים שלחו לאיזה מחנה ריכוז. מעל הגג מתנופף דגל גדול אדום עם עיגול לבן באמצע, עם הספסטיקה, עם הצלב הקרס בצבע שחור, והחיילים הולכים לפני הבית, וזה עשה עליי רושם חזק מאוד, מדים יפים, כפתורים נוצצים, היילי, היילי, היילה, היילי, היילי, היילה, היילי, היילה, על ילד 3, המגפיים המצוחצחים, המדים, השירה היפה, זה עושה רושם. הימים הראשונים שפלוצק הייתה בידי הצבא הגרמני ורמאכט היו יחסית שלווים, עד שהמנהל האזרחי לוקח את זה לידיים, גסטאפו וכו' וכו', ומתחילים ימי האימה. נכנסים לעיר, והכיבוש היה מההתחלה כיבוש נשכני קשה, בעיקר כלפי היהודים. החרמת רכוש, אם אתה יהודי אסור לך להחזיק חנות גדולה או בית מלאכה גדול. מפעל גדול, אחד מהגדולים בפולין למיכון חקלאי של משפחת סרנה, משפחה של העיתונאי והסופר יגאל סרנה, וגם מרגוליס. היו אנשים, הרוב האנשים לא היו עשירים, אבל היו כמה.
וכל זה מוחרם. זאת אומרת, יכול... גם העסק של אבא לסריגת חולצות לא, וגרביים, או זה בית שזה מלאכה קטן משפחתי. בבית? אוקיי. לא, זה לא. אבל אנשים צברו כסף בבנק, חסכו זלוטי אל זלוטי, ופתאום מותר לך להחזיק איזה סכום פעוט שפורסם בכל העיתונים, ואנשים התרוששו בן לילה. וכמובן הדברים האלה שאתה ראית בטח במאות סרטים, שתופסים יהודי אבדקן עם זקן, אז הנס קום hier, בואו נעשה. וכמובן לוקחים יהודי אחר שיגזוז את הפאות ואת הזקן של החבר שלו, של הבן משפחה שלו. אני מספר לך את זה לא מתוך זה שאני ראיתי את זה. אלא? מתוך זה שסיפרו לי. הבנתי. מתוך זה ששוחחו. זאת אומרת, אמא ואבא היו מספיק נבונים כדי ליצור סביבי חומת מגן בלתי נראית, כמו בסרט של הבמאי האיטלקי הגאון, חיים יפים. יפה. להבדיל אלף הבדלות, אני מרגיש לא שזה... הבטיחו לי לאסוף נקודות כדי להגיע לטנק, אבל מין חומת מגן כזאת, שליצור לקובוש הקטן, קובה קראו לי. קובה? קובה. קובוש הקטן, ליצור לו המשך ילדות פחות או יותר נורמלית. אתה מבין? בטח. וכל הדברים היפים האלה, האוטובוס היפה והאוטו היפה, הספרים. והאפונה והפרחים והשירים היפים, כל זה פתאום הולך לתמונות רקע. כן. לתמונות רקע, אתה זוקף אוזניים, כי השכנה, גברת קנרק, מגיעה. גוטרמנים, שמעתם מה קרה? לא. הרי גרמנים אמרו שלפני כל גרמני, לא משנה מה דרגתו, צריך להסיר את הכובע שאתה עובר על פניו. אז הולך קצין גרמני, כאן ברחוב שרוקה הוא עבר. ויהודי אחד עושה את עצמו כאילו שהוא מתעניין יותר בארכיטקטורה של המבנים של המרפסות. גרמנים אומר לו, come here, du יהודה. וכשהוא בא לפניו, שואל אותו, מה היית צריך לעשות? הייתי צריך להסיר לפניך את הכובע, אדוני. אפשר לשאול למה לא עשית את זה? לא הבחנתי אותך, אדוני. טוב, מוציא את האקדח, מותח את הקפיץ ממרחק 0. לתוך המצח? יורה בו ברקה והורג אותו. והיו כמה מקרים כאלה, ובדרך כלל הגרמני היה הולך קצת הלאה לשרוקה מספר 7, לבית הכנסת, לא הגדול אלא בית הכנסת השני, שם היה יודנרט, והיה דורש כסף. אנחנו חייבים לך כסף, אדוני? כן, בוודאי. אני לפני 5 דקות הרגתי פה יהודון ברחוב, בזבזתי כדור של צבא של הרייך השלישי, אתם צריכים לשלם על זה. וואו. ותדאגו גם לקבור אותו. את אומרת, ההורים שלי לא התכוונו שאני אשמע את זה, אבל אני אוזניים מוזיקליות כבר אמרתי. אז כל הדברים, וחוץ מזה, ההורים שלי, 2 אנשים צעירים, משכילים, מלאי חיים, יש שירה, יש חיוכים, יש צחוק בבית. פתאום הכל נעשה יותר שקט. פתאום חברון הפנים החליף את הפנים הוורודות. הילד קולט את זה, תשמע, אדם, לילד... קובוש. לילד יש מקם נפלא. אתה לא צריך לדבר אליו, אתה לא צריך להסביר לו, הוא יבין את הסיטואציה. אז התקופה הזאת, אני לא יכול להגיד שראיתי
מתים וראיתי התעללויות, אבל אני הרגשתי את זה. ואחרי תקופת מה יוצרים גטו, אחרי כמה חודשים. בפלוצק? בפלוצק. בין 500 גטאות שהגרמנים יוצרים בפולין, יש כמה גטאות פתוחים, חבל לבזבז כסף על היהודונים האלה, בלאו הכי. אנחנו עוד לא יודעים מה היטלר מתכנן להם. אז גטו פתוח. אנחנו תולים פלקטים מאירי עיניים על כל הקירות בפלוצק, שברחוב ביאלסקה עד רחוב טומסקה, הרחוב הזה והרחוב הזה, זה הגטו היהודי. על כל היהודים שגרים ברחבי העיר עד תאריך מסוים, שזה לא יודע, שבועיים, 3, לעבור לתוך הגטו. הפולנים צריכים לעזוב את הבתים שלהם ולחפש למקום אחר, ומותר לצאת מגבולות הגטו רק בליווי חייל גרמני שמלווה אותך בקבוצת עבודה, עבודת כפייה כמובן, בבוקר. לפני היודנראט ברחוב שרוקה, כל בוקר מתייצבים 150 אנשים מגיל 15 עד גיל 65, אם אני לא טועה, לעבודות כפייה. אז היו, אם היה לך מזל גדול, והיום אתה עובד בוורמאכט, במחנה של הצבא הגרמני הפשוט, אולי קיבלת אפילו פרוסת לחם מרוחה בריבה. אבל מה קרה אם גורלך מזמן אותך לעבוד אצל ה-SS בבית הספר התיכון מרחוב ינקה, איפה שהם שכנו שם? 10 אנשים שעובדים אצל ה-SS, זה היה ב-1 במאי 1940. מרביצים להם כל הזמן, בזמן עבודה, מכים אותם, בועטים בהם, קוראים להם בשמות גנאי, וכשהמסכונים האלה רוצים ללכת הביתה, הם לא, מה אתם לא יודעים מה יש היום? חג גדול לנו היום, חג ה-1 במאי, יום העובד הבינלאומי, והם קראו לעצמם הרי סוציאל דמוקרטים, נציונל דמוקרטים. אז מה צריכים לעשות? יוצאים לחצר, מזמינים אותם לחצר של הבית ספר. אגב, ביקרתי שם הרבה פעמים. זה בית הספר התיכון הראשון על אדמת פולין, מהמאה ה-12. מה מחכה להם שם? ארגזי עץ, גסים מעץ, עץ לא מעוקצע, עם מסמרים גדולים פנימה. אחד אחרי שני הם צריכים לשכב בארגזים האלה. האס-אסמנים מגלגלים עם המגפיים הגסים, מגלגלים אותם על פני החצר, ושרים שירי אס-אס עליזים. אתה יכול, אם יש לך דמיון פרוע, לתאר לעצמך באיזה מצב הם נגררו, איך הם הזדחלו לאיזה מקום שיכלו לטפל בהם, לחבוש את הפצעים שלהם. יש לי דמיון פרוע שאני לא רוצה לתת לו לעבוד כרגע. זה אתה... אני רוצה לשמוע על קובוש, אתה בכל התקופה הזאת היית בבית שלך, או שאתם הייתם צריכים לעבור? די מהר כמובן חמדו את הבית היפה שלנו לשני קצינים גרמנים, וזרקו אותנו, כעבור שנה כבר היה גטו, אז זרקו אותנו לגטו. כן. ברחוב שרוקה, קומה שנייה, מדרגות עץ כאלה חורקות. מהבית היפה, המואר שלנו, מלא ספרים וצעצועים. יש קיטון, חדרון קטן, מגעיל. לא יכולנו להירדם כי משהו עקץ אותנו כל הזמן ולא הבנו מה זה. בבוקר הבנו,
שיירות של פשפשים מתחת לטפטים. טפטים קרויים שכנראה זכרו את פשפשים נאצים. המאה לא ה-19, המאה ה-19. כן, כמו שאמרתי, שהיו לי הורים על הכיפק. אז אבא ישר לקח אותנו לאיזה מישהו, איזה דוד, אני לא זוכר, בני משפחה, וריסס את זה רעל, אטם את החלון ורק למחרת הכניס אותנו בחזרה, והיינו עקוצים. קח אותי אני מוכן לצאת מהגיהנום הזה. כן. קח אותי ליציאה מהגיהנום. שאיך יצאת מפולין, עם מי, לאן, באיזו דרך. קודם כל, אדם יקירי, אני מודה לך על טוב לבך, שאתה כל כך מהר מוציא אותי מהגיהנום. אני מצטער, אני יודע גם שכל כך הרבה אנשים מראיינים אותך על כל התקופה של השואה, וגם אני חייב להגיד שזה נשמע, כל הפסטורליה שסיפרת, כל מה שאתה מספר לי, עם האפונה הריחנית, הסגלגלה, והספר, והאונייה, לא משנה הרעים, אבל הדגם, אני רואה את זה כבועה פסטורלית שעוד רגע הולך להגיע ענן שחור ולהביס אותה. הייתה לי ילדות מופלאה. כן, אני שומע ממך, אתה זוכר כל חריקה של מדרגה וכל אבן. אני זוכר הכל, כן. לא היית רוצה לקחת משהו שישכיח ממך לא את הטובים, את הזיכרונות של אחרי. את הזיכרונות שאחרי זה? כן. לא, אני רוכש כבוד רב לכל מה שעברתי, לכל הניסיונות האלה, שהם חלק מחיי. להפך, אני לא רוצה לשכוח אותם, אני גם, בשבילי זה דוגמה מובהקת ומגעילה של המחלה הממארת של האנושות, של הלאומנות. אני חושב שהלאומנות היא המאמלל העיקרי בחיים של בני אדם, של אומות, של שבטים, ולא צריך להסביר לך כי בחור אינטליגנטי. מה היה באפריקה עם המצ'טים האלה ואיך טבחו באנשים? כי אנחנו והם משני שבטים שונים, אל תשכח. ומה ההבדל בין, פה אם אנחנו מגיעים לאזור שלנו, בין הסונים והשיעים. לאומנות זה באמת, אין לי מילים לחרא שבדבר הזה, שבלאומנות. אני חושב שהחרא הוא יותר גדול, אני חושב שלאומנות זה כלי שמנהיגים, משתמשים ומפתחים כדי להשיג את מטרותיהם, אם זה שליטה, ואם זה כוח, ואם זה כסף, ואם זה כבוד. כן. שבסוף האנשים שלצורך העניין נקרא להם החיילים ולא המנהיגים, משכנעים אותם עם הקרזות ועם כל הלימודים מגיל 0, כדי שילכו בדרך הזאת של הלאומנות, ואז הם חיילים נאמנים שמוכנים לפקודה בשם האידיאולוגיה. כן, ומצליחים בזה. הטרגי בעיניי שמצליחים בזה. אני ראיתי למשל איך שצומחת פה המפלצת הלאומנית בארץ שאני התאהבתי בה עוד לפני שראיתי אותה. איך זה צומח, איך משקיעים הרבה כסף ומחשבה כדי לבנות את האידיאולוגיה ההתנחלותית. בדיוק. זה לא אפר ואבנים ואדמה וטרשים, אלא זה ארץ קדושה. גוטרמן, מתי תבין את זה? קדושנו ונביאינו וחוזינו צעדו בזה על אדמת השומרון. את זה אתה רוצה להחזיר? איתם עם הרוצחים המתועבים האלה אתה רוצה להתפשר? נסחפנו, אני מת על זה, ואנחנו הולכים לעשות... רגע, תסיים את המשפט, יש לך משפט בפה עדיין? לא,
תבלע אותו. המפלצת הזאת, ראיתי אותה כבר לפני כמה עשרות שנים, כן. וזה לא נותן לי מנוח, איך אנחנו, האנשים השפויים, נתנו זה וגם למחנה, מה שנקרא, מחנה עבודה, יש בזה חלק. היו קיבוצניקים טובים בקיבוץ המאוחד, יוצאי יחידות 101 וכו', שמלחמת ששת הימים שחררה את דעתם וחזרנו, שארם א-שייח, חזרנו אלייך שנית. אנחנו אוכלים את החר הזה עד היום, וזה צמח למימדים מפלצתיים, וכל פעם שאני נקלע לחלקה של חיילים שנפלו, אני לא יודע איך לבקש מהם סליחה, שלא מנעתי, שלא הצלחתי למנוע את מותם. זה מאוד אצילי לחשוב שאתה יכלת, אבל זה לא עליך. אני כבר עכשיו אגיד לך, זה לא עליך. אני רוצה להוציא איזשהו אייטם, ולהמשיך שתוציא אותי מפולין לארץ ישראל. האייטם שבעצם בתוך הקונטקסט של 90 שנות ניסיון, אתה אומר שגם את התקופות הכי רעות שעברת, שאולי הן מהרעות מאז תחילת האנושות, אתה היום לא היית מוחק ולא היית שוכח, כי זה חלק ממה שעיצב את מי שאתה ואת איך שאתה לצורך העניין היום בבוקר הולך לבריכה, זה חלק ממה שעיצב אותך ובנה אותך. ניסחת אותי נפלא. לא, אל תיתן לי לנסח מורי אותך. ורבי, לא יכולתי לנסח את זה יותר מדויק. אבל אני אגיד לך למה אני כל כך מתמקד בתובנה הזאת, כי יש המון אנשים שחושבים שהיו צמתים בחיים שהם היו יכולים לבחור אחרת, או לעשות משהו אחר, או לא לעשות משהו שהם כן עשו, ואז מסתובבים המון עם תחושת ה-what if, מה לו? מה לו הייתי עושה אחרת? אדם, וזה. אני משוחרר מזה בזכות העובדה שהייתי ילד. זאת אומרת, ילד בן 6-7, אין לו את הדילמות האלה שהוא עומד בצומת חיים, מה אני עושה עכשיו? מה שאבא שלי ואימא שלי עושים בסיטואציה המסובכת הזאת, אז זה ראה וקדש. אני לא הייתי בעל החלטות עצמאיות. נכון, בגיל הזה, נכון, זה לגבי החלטות בחיים והכל. אבל אני דווקא מדבר על זה שאתה לא רוצה לא להתכחש ולא למחוק ולא להפנות עורף. אתה לוקח את זה, וזה חלק מהפאזל שמרכיב אותך. רוצה להפיק גם איזה שהן מסקנות הגיוניות כדי לבנות עולם חדש, גם בשבילי וגם בשביל יקיריי. זה כבר... גוד שפייט. לא, זה כבר גדולה, מה שאתה אומר, זה כבר... כן. ינקלה, קח אותי מפולין, תוציא אותי מפולין בבקשה. כל כך מהר להוציא אותך? צ'יק צ'ק, כמה שיותר מהר. שנגיע כבר לגיל 10, שאולי אתה כבר בארץ ישראל. טוב, טוב, אני עוד טיפונת מתעכב בפולין. טיפונת, בסדר. אני נמצא בכפר זוואדי, על יד העיר ווביץ', ואני עובד אצל משפחה פולנית של עיקרים שלא ידעו את זהותי. זהותך כיהודי אתה מתכוון? מה? זהותך כיהודי? הם לא ידעו? או מה זה אומר שהם לא ידעו על זהותך? לא ידעו שאני יהודי. אוקיי. האף לא הסגיר. עוד לא גדל האף בתקופה הזאת? היה לי אף די קטן. מעניין. פולנית דיברתי הרבה יותר טוב מהם. כן. פולנית אינטליגנטית, וזה מדובר על עיקרים. וכל בוקר הקפדתי מאוד. קודם כל הלכתי עם המדליון של מריה הקדושה, מחזיקה את יזוס כריסטוס הקטן ומחבקת אותו, ואני כל בוקר לא שכחתי לקרוא ברך לפני התמונה של ישו, ואם יועצה יסינה ידוחה świętego אמן, Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święci imię Twoje, jakie królestwo Twoje וכו' וכו'. זה כל התפילות שלהם? את תפילת הבוקר ותפילת הערב. אז אתה היית גם שחקן בתקופה הזאת בעצם. שיחקת דמות של נוצרי. כל החיים הייתי שחקן, וזה עזר לי. זה עזר לי, כן. ובלילות החורף, כשהגברת הזמינה את שכנותיה לטפות את חוט הפשטן, אז היא הייתה מתפארת בי.
יזוס כריסטוס, הייתן צריכות לראות את סטשק שלי, איך שהוא אוהב את מריה הקדושה, איך שהוא רץ לכנסייה. זה מצא חן בעיניי. זאת אומרת שהמשחק שלי נושא פירות. היית בעצם סוכן, כבר בגיל הזה. והביא אותי לכפר ידידה של ההורים שלי, כי אבא שלי, כמו שאמרתי לך, היה לו בית מלאכה לטריקוטאז', לצריגים, והוא היה בקשרים אמיצים עם הנזירות המריאביטיות בפלוץ, כשהיה להם בית מלאכה דומה. כל פעם שהיה להם איזו בעיה טכנית, הוא היה קופץ אליהם, ידי זהב, עוזר לידי זהב. שיודעות לעשות פעמון אימים ופריצות ואור שנדלק. אני נורא מצטער שלא רכשתי קמצוץ מההבנות הטכניות שלו, כי אני כשפקק נשרף והצלחתי להחליף את החוט, הייתי מאוד מאוד גאה בעצמי. ואבא שלי בנה מחלקים, כל מיני חלקים, הרכיב רדיו של 6 מנורות, ויכול היה לשמוע חדשות מ-BBC, וידע לצייר, ונחשב להנואם בעיר, כשחיפשו מישהו שיברך את הוא היה דמות ציבורית. נחום סוקולוב, לא בזכות הכישרונות שלו. כן. כתב מחזות, כתב שירה, איש אשכולות, אני תמיד חושב עליו כמישהו, איש רנסנס שבמקרה נולד במאה ה-20. אז עם כל כישרונותיי, אני על ידו קטן. בקיצור, איפה אנחנו היינו? בחווה, שאתה שיחקת לא בחווה, בכפר זבדי. כן, כמו סוכן מוסד, היית בדמות אחרת. בכפר זבדי, אחראי על 7 פרות, ובדיוק לפני, השלג כבר הפשיר, והשדה מתחיל להיות ירוק, וכל יום יש פרחים חדשים, ומישהו שהיה אולי עובר אותן החודשים, והיה מספר לך איזה חר היה, וכמה שהוא היה בודד ומתגעגע, אני הייתי מלא עניין. כל יום פרח אחת, פעם זה סייפן קטן, ופעם זה אל תשכחיני כחול כזה. אתה רומנטיקן חסר תקנה. לחסר תקנה. ופעם אני ניגש לאיזה שיח, ופתאום ארנבת בורחת למתחת על הרגליים. ופעם בפלג נחל, מה פתאום פה דגים? פתאום אני תופס איזה קרפיון, מאיפה הוא בא לי? ורץ איתו הביתה ושמחה גדולה. והכנתם גפילטה? בטח, לא גפילטי, מה הם לא שמעו על גפילטי. אבל הם התפעלו שתפסתי דג כזה יפה. לא משנה. אני עושה הפסקה קצרה כי אני רוצה שנשמע את זה. 100%. זאת סודה שנפתחה. כן, תשתה קצת, ינקלה. אנחנו על מנה אחת בינתיים. זהו מספיק. צנוע. והשלג הפשיר, מתחיל אביב, הכל ירוק והכל פורח, הכל מוריק. ואני יודע שהמלחמה הולכת וקריבה. אני כבר הייתי הולך קריבה לסיומה. כן. מה, מהחדשות או מאיפה אתה יודע? לאיזה חדשות? לא חדשות ולא עיקרן תחילה. אוקיי. וכל יום לפנות ערב אני יוצא מחוץ לאסם, למדבן, ואני שומע בום, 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 בום. קטיושות עונות לתותחים הגרמנים. והגרמנים יורים, וקטיושות ג'י, ג'י, ג'י. וכל יום זה יותר חזק. ואני מלא שמחה, מלא אושר. יאללה, שכבר יבואו בנימה, כי אין לי סבלנות, ואני פוחד שעד שאתם תגיעו ירגו אותי. וואו. ואני פתאום שומע, בעומדי בשדה, ביום האביב, אני שומע פתאום זמזום של מטוסים, מעליי. כן. אחד, מסר שמיט גרמני כזה שחור,
ואחד יק בצבעי ירוק בהיר, מתחרים על עמדת ירי. בטן מול בטן עולים למעלה. הטייס הרוסי פתאום מקבל פלפל בתחת, מזנק למעלה, מתהפך, צרור, ותמרת עשן מאחורי המסר שמיט הגרמני. אני מסתכל איזה קילומטר ממני, עם האף באדמה, עשן שחור, ואני בוכה מרוב האושר. למה אני מספר לך את זה? כי דקה אחרי זה, אחרי שאני גומר לבכות, אני אומר לעצמי, קובה, אם אתה לא תחטוף את הכדור עופרת שלך בראש, אני רוצה כל החיים שלי לחיות בארץ של יהודים. ידעת שיש ארץ של יהודים? פלסטינה, בטח, שמעתי את זה. אוקיי. אי אפשר היה לחיות בבית של משפחת גוטרמן בלי לדעת. ולוטקה, הבת דודה שלי מהגן המופלא, הייתה חניכת השומר הצעיר. וכששואלים אותי בעוגן, יעקב, כשהיית בפולין, היית בילדותך בתנועת נוער? אני אומר, כן, בטח. כשהייתי בן 4, לוטקה הייתה לוקחת אותי על הכתפיים, הולכת לרחוב גרוצקה, לקן של השומר הצעיר, והייתי חבר בשומר הצעיר. מדהים. אני שומע שהנפילת מטוס הזאת עשתה אצלך מעבר מכל יום ביומו, הלוואי שאני אחיה את היום הזה ואהנה מהפרחים והדגים היפים, לפתאום אני יכול לחשוב על מחר. ומה אני רוצה? פתאום אתה אומר שאתה רוצה אני לא עשיתי לי את הניתוח הפסיכולוגי המלומד כמו שאתה עשית, אבל אני זוכר רגע אחרי רגע מה חשבתי באותו רגע. אמרתי, אני רוצה לחיות בארץ היהודים, אני רוצה לדבר יהודית, אני רוצה לחיות בתרבות יהודית. אני זוכר עוד מחשבה אחת, בגן אצלנו, בפארק, בארץ היהודים, לא תמצא בדל סיגריה, הכל יהיה פיקס, הכל יהיה נקי, הכל יהיה טהור. זה חשב קובוש הקטן בן 9, אחרי שהגרמני נכנס עם האף באדמה. ואז כבר לא קראתי, לא שמעתי על תיאודור הרצל, לא קראתי את הספר המפורסם שלו על מדינת היהודים, אבל הרצון לחיות בקרב היהודים, להיות חלק מהתרבות היהודית, נולד שם. מדהים. אז זה גיל 9, ומה עשית עם זה? ואחרי המלחמה, שהמלחמה הסתיימה, כן. ואמא שלי לא הצליחה לשכנע את אבא לא להילחם, הוא לא רצה אפילו לשמוע על זה לא להילחם. רצחו לי את אחיותיי, את אחיי, רצחו לי את העם. אבא, אל תשכנע אותי, אני לא יכול. הסתפח למחתרת פולנית, אגב, אנטישמית למדי, ארמיה קריובה, שזאת הייתה המחתרת הגדולה. הלך לקרב לשחרר אסירים פוליטיים בבית הסוהר פאביאק בוורשה, בגבול גטו, ונפל ביום הראשון. הוא אמר לה, הבטיח לה אם הוא ינצל בקרב, אני אבוא לאכול איתך ארוחת ערב. ובמקום זה בא איזה בחור צעיר, הסיר את הכובע, ואם יועץ היסינה את דוחה שפינטגו, אמן, גברת דודה, צר לי לבשר לך שהבעל שלך נהרג בקרב. אני עוד לא ידעתי כי הייתי בכפר, אבל כשאימא אחרי המלחמה, כן, זה כבר היה אחרי המלחמה, עשתה רונדלים כדי להגיע אליי, לא היו דרכים, לא היו גשרים, הכל הרוס. מצאה אותי וסיפרה לי את כל זה, שהיא לא הצליחה לשכנע את אבא וכו' וכו'.
זה כבר היה לי לפנות די, אולי 7 בערב. כל החברים שלי באיגוד המקצועי של רועי פרות בפולין כבר הלכו לכפר לאכול תפוחי אדמה, ואני עוד השתהיתי. פתאום אני רואה בצד השני של הגדה יושבת איזו אישה זרה שאני לא מכיר, לובשת חליפה אפורה פה, שכל העיקרות לבשו בגדים שהם תפרו מהבדים, בדי פשטן, שהם כתבו את הפשטן ושיטחו אותו וייבשו אותו. נעלמתי דום, כי קודם שרתי כל מיני שירים גסים שלמדתי בוורשה. ופתאום השתתקתי, ואני מסתכל על האישה הזו שיושבת, ואני מסתכל שזה אימא שלי. כמה זמן לא ראית אותה עד אותו רגע? כמה חודשים טובים. אוקיי. רק המרד היה 7 שבועות. מרוב אושר לא ידעתי מה לעשות, אנחנו התחבקנו והתנשקנו בלי סוף. ושם באותה שיחה התבשרתי גם שאני כבר אבא נערץ ואהוב בצורה בלתי רגילה. כבר עוד שנים השליתי את עצמי שפשוט לא יכול להיות שאבא שלי הספורטאי, הוא היה חייל בצבא פולני ידע הכל, לא יכול להיות שהוא, חוץ מזה, הכי חשוב הוא אבא שלי. לא יכול להיות שהוא איננו. הוא שוכב באיזה בית חולים נידח, ובאופן זמני הוא איבד את הזיכרון, אבל הוא התעורר. יצילו אותו. בקיצור, סיפור עוד ארוך, איך הגענו בחזרה לפלוצק, אני ואימא, ואיך ראינו שאין משפחה ואין בתים, ויש קומץ של יהודים שחוזרים זה ממחנה ריכוז, זה מברית המועצות, זה מסיביר, והולכים לדוקטור פיאסצקי. דוקטור פיאסצקי, כשקובוש הקטן לא השתעל, כשהוא עושה פשיק, אז הוא הוזמן לאחר כבוד לביתנו שיבדוק את קובוש. ואני זוכר ככה לפנות ערב, החדר שלו של הדוקטור היה מעופל ככה בחצי חשיכה, פה דקל גדול כזה, פה תמונות שמן על הקיר, כמו שאצל רופא של פעם, הוא גם עם שפם שיבה, ודלת נפתחת ואמא נכנסת והוא, פני אווה, כל כך התרגש, כמובן שלא רצה לקחת אגורה על בדיקה, הריאות שלי לא מצאו חן בעיניו. קובוש צריך מזון משובח ואוויר הרים. מזון משובח זה היה כמה שבועות טובים, אכלתי לחמניות עם שומן חזיר שהגיל אותי בצורה נוראית, למרות ששמתי כמה שכבות של בצל ומלח וזה. אבל איפה לוקחים אוויר הרים? בפלוצק. אמא קרא שמתארגן בית יתומים יהודים בזקופנה. זקופנה יכולת להגיע לפני המלחמה כשהיית מתחרה סקי אולימפי, או שהיה לך בית חרושת גדול. כי מי יכול היה להרשות לעצמו לנסוע לנופש לזקופנה? אחר כך הובלתי עשרות מסעות לפולין, בשנים 80-90 וכולי. לא ויתרתי אף פעם על מסע קומטת גולני בזקופנה.
באמת עיירה קסומה. אז הגעתי למאה ילדים של לנה קיכלר. וזה היה 9 חודשים מהיפים ביותר של חיי. אמא שלחה אותי שם לתקופת מה שאני אבריא. שתנשום אוויר הרים. שנשום אוויר הרים, ושם מצאתי עוד 100 מסכנים כמוני, שעל כל אחד אפשר לחבר חיבור של 1,000 עמודים, איך הוא שרד, ואחד בארון ואחד מוכר עיתונים בוורשה וכו'. סיפורים מופלאים. אז בגיל 10 היית בזקופנה. בזקופנה. אוקיי. זאת אומרת, אני מסכם לך עכשיו עשור הראשון לחיי. נכון. בינתיים אמא שלי ניסה שנית לבחור מפלוצק, יהודי מפלוצק, ששירת בתותחנים בצבא האדום והשתחרר בבודפסט. ועכשיו בעצם אנחנו ננסה עכשיו ב7-10 דקות. הגענו לגיל 10 כי זה באמת משהו שאי אפשר שלא להתעמק בו, בסיפור שלך. כן. פלוצק והשואה והפשפשים הנאצים ובעצם עד שהגעת לזקופנה. עכשיו אני הולך לאתגר אותך. כל פעם אנחנו נגיד גיל 20, איפה היית, מה עשית? במשפט. עד שנגיע להיום. מוכן? כן. אתה רוצה רגע לגימה של סודה? לא. לא חייב. גיל 20, ינקלה, איפה היית? היית בישראל? בפלסטינה? בגיל 20, כן, שוב, אני מוכרח משפט אחד או שניים מקדימים. 1.5, אני מרשה לך. 1.5. היו לנו 2 בני דודים של אמא בארצות הברית בניו יורק שעזרו לה. אחד בן דוד פוקס, שהיה רחוק מביסוס כלכלי, אבל היה לו לב רחב, ושלח לנו חבילות של בגדים משומשים, שאמא יכלה למכור ולהרוויח קצת כסף, ואחד עשיר מופלג בשם צ'ארלס טישמן, יש 5 גורדי שחקים במנהטן על שמו של צ'ארלס טישמן. יום אחד שביקרנו, אני במומה, Museum of Modern Art, יצאנו החוצה, ולפנינו התנסה אחד הבניינים של טישמן. אמרתי, תסתכלי למעלה, גבוה, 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 פנטהאוס למעלה. סמואה. הוא בא הנה למלון השרון והזמין אותנו כשהייתי, אני יודע, בן 17, לשכנע אותי שהוא רוצה לאמץ אותנו. I'm quite a wealthy man, you know. I'll give you a nice penthouse and a nice car, and I hear that you are talented in art, so you can go. I will offer you an art school or university. What would you choose? What you prefer? And what is your business? What are you doing? אני אומר שאני בעין חרוד, בקיבוץ עין חרוד בעמק יזרעאל. מה אתה עושה? אני חולף פרות. You are in cow business? Not cow business, I'm milking cow. אומר לי, את שומעת? אני מציע לו פנטהאוס והביוטיפול קאר וזה, והוא מזיין לי את המוח עם זה גיל 20 בערך? לא, זה עוד, זה היה בגיל 17, 18, משהו כזה. אז הוא ניתק כל קשר עם אמא, אמא הייתה די מסכנה, יותר לא שלח לה מכתב, לא כלום. בגיל 20. אז קודם כל, עין חרוד. כן. בכיתה י"א י"ב למדתי בעין חרוד, עזבתי את מעברת עכו, הייתי ב3 מעברות שונות קודם כל, היינו טוב, אנחנו עוברים ככה יותר מדי מהר, זה עולם שלם. זה רק בשביל שיהיה לנו את הפרק הראשון, בפרקים הבאים אנחנו אפילו לא מדברים, בעצם אנחנו רוצים גם שתיכנס
רגע, לבסס את היחסים בינינו אפילו. קודם כל להחליט לאן לנסוע. יש לך דודים עשירים ומזמינים אותך, ואתה יכול לנסוע לארצות הברית, והרבה פלוצקאים נוסעים לקנדה, ומה, אווה, למה את מתלבטת? ושבירק, דוד שבירק נסע לקנדה והולך לו מצוין, וזה נסע למנהטן והולך לו מצוין. ואני מבלבל לאמא את המוח, אמא, אני רוצה רק לישראל. אני בחיים שלי לא רוצה לשמוע לא ורדני עברי, לא בלאדי ג'ו, לא פרשה וז'יג'ה, לא פרפלוכת יהודה. אני רוצה למדינת, מה שנשבעתי שם באחו הזה מוצף מים, עם העשן של המסרשמיט, נשארתי נאמן לזה. אני רוצה, לא מעניין אותי כסף, לא מעניין אותי זה. ואמא ושלמה אבי החורג בחריקת שיניים הסכימו לפנות לבקש עלייה ארצה. לא באושר גדול, קיבלו את ההודעה שהבקשה שלהם התקבלה, באושרה, ואנחנו נוסעים לישראל. פה אכלנו חרה, מעברת שער עלייה בחיפה, כמה חודשים מעברת רמת ישי בעמק יזרעאל, בחום של 40 וכמה מעלות, בחוסר קול, אחר כך מעברת עכו, בפרוטקציה גדולה של פלוצקאי שהיה מזכיר מועצת פועלי חיפה. זה היה דבר גדול, להגיע לעיר כמו עכו עם חומות ועם תותחים נפוליאונים ועם גלים שמלטפים את החוף. פאוזה. דוד, עוד כמה זמן יש לנו? מה התוכנית? בגדול אני חושב שזה זמן טוב להתחיל לסכם. השאלה... כן, אני רוצה לעשות קפיצות מהירות של ה-20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 במשפט, כי אנחנו, כדי קודם כל שזה לא, שנגיע לסוף, ונוכל להגיע לפרק הבא ולהתחיל לדבר על היום-יום. רגע, אז מה עכשיו אתה רוצה, שאני אסכם את עד גיל 20? לא עד גיל 20, אני רוצה שבעצם לכל גיל תקפוץ רגע לשם, תגיד לי איפה אתה בגיל הזה ומה אתה עושה בערך בחיים, בעבודה, בעניינים, וקופצים קדימה. קפיצות מהירות של 10 שנים של איפה אתה באותה נקודה. אוקיי. במשפט, בגיל 20 אתה בעין חרוד? לא. איפה? בגיל 20 אני בסיום הצבא. איפה אתה גר? או איפה הבית שלך? אמא גרה בהתחלה בעכו ואחר כך בקריית מוצקין. אני משרת בחדרה, בגדוד גדנ"ע עירון, ומתרוצץ על פני כל האזור הזה, כולל קיבוץ העוגן. מה זה, מחנה 80? כולל קיבוץ העוגן, קפצו אצלי פה מהמגדל שם לברזנט. דוד שמחוני עוד זוכר את זה טוב מאוד. בחרתי בעוגן כי פה ארוחות הצהריים היו טובות מאוד. מה אתה אומר? פעם היה פה אוכל טעים, אתה אומר. למה פעם? ההונגריות האלה בשלו טוב מאוד. צ'סקה קנדליקי וכל מיני כאלה. אז 20 הייתי... גמרתי את הצבא. יפה. גיל 30, איפה אתה גר? גיל 30, אתה דורך לי על היבלות. משתדל. אשתי הצעירה שיחד איתה הייתי בצבא. רותי חדרתית, חלתה בסרטן, ולמרות מאמצים על אנושיים להציל אותה, היא נפטרה מסרטן. רז היה אז בן 4 וטל היה כשנפטרה הייתה בן חצי שנה. כשהגעתי לעוגן הוא היה בן שנה. זה גיל 30.
גיל 40, אני מורה לספרות ותנ"ך ברמות חפר. אני שמעתי על זה הרבה, כחלק מהשיעורי בית שעשיתי. חבר קיבוץ העוגן. בלי הרהורים, אפילו לא פעם אחת הרהורי עזיבה, כי נכנסתי לי לראש עמוק עמוק, שקיבוץ זה אחת ההמצאות היפות ביותר של אנושות. עם כל התחלואים ועם כל המחלות, החלטתי שזאת צורת החיים היפה ביותר מבחינה מוסרית, שאנשים, אם לא בשוויון מלא, אז לפחות שאיפה לזה. וכל פעם התמלאתי אושר גדול יום יומיים לפני חג פסח, והסתכלתי על אנשים, ניצה מתרוצצת לעשות את הזר פרחים הכי יפה, לתלות על הזה, ושרגא עובד קשה כדי לעשות את הקישוט, והשכן שלי יונגרייס, עם המוח האנליטי שלו, עושה את כל המקומות בדיוק. אמרתי, אלוהים אדירים, כמה שזה מרגש אותי. איפה יש דברים כאלה, נענדינק? מי רוצה לעזוב דברים כאלה? לא היה לי הרהור עזיבה אחד בכל הקריירה הארוכה, זה גיל 40. גיל 50, איזה שנה זה גיל 50? בוא, אם אתה טוען שאתה בן 91, כן. אז זה לפני 41 שנה, זה 2026, 2025, 1985? 1985. 85. זה שנה לפני שנולדתי. לא, ינקלה, זה קריטי. אוי, זה כל כך קשה. יש לי חיים מסובכים מדי כדי לתמצת לך אותם. נו, לא משנה. הפחד שלי בלילות שלא יקרה שום דבר לרז, כי רז הוא סיירת גולני והוא פייטר, והוא כל הזמן מדבר על זה שאני בעל יכולת גבוהה ואני רוצה לתרום משהו יותר. רז בלבנון באותה תקופה, כן? ואני רואה מה שמבשלים הבני זונות האלה, בגין וכל היתר, כל החרות האחרים. ואני מטפס על קירות, ובלילות אני כותב מכתב נרגש לבגין, כי אני יודע שהוא בחור סנטימנטלי כזה, שלא ירוג לי את הבן. וכמובן שסיפור מרגש גם ניצול שואה הזה ששמו גוטרמן מתחתן עם איזה בחורה יפה מסקנדינביה, מארץ היחידה בעולם שהייתה קרן אור באפלה בשואה. לא בגלל זה התחתנתי איתה, אבל לא התחתנתי איתה כי היא הייתה יפה ומקשימה, אבל זה גם שיחק תפקיד. בוודאי. וכמובן שמותו של רז אלבופור זה היה הזבנג האחרון והחזק ביותר שהיה לי בחיים. באיזה שנה הוא נפל? מה? באיזה שנה רז נפל? 54. 52, סליחה, מה אני מדבר? לא, כשאתה היית בן 52? רגע, לא. מלחמת לבנון הייתה ב-82, ביוני 62. אז מה 62? לא, 82. בסדר. 82. אנחנו נעשה פרק שלם ולא קל על כל עולם השכול. אני אביא לך אולי קצת איזה וויסקי ואנחנו ניכנס אליו לעומק. אני רוצה להקפיץ אותך לגיל 60. 60? 60 שלך, כשאתה היית בן 60. נגיד 1995, התקווה קיבלה 3 יריות. איפה אתה היית בגיל 60?
בדיוק סיימתי שפעת עם חום ועניינים, אבל הייתי כבר יום אחד, כבר הייתי זה, אבל פחדתי באותו יום עוד לנסוע עם אני ועם טל להפגנה הגדולה הזאת בכיכר מלכי ישראל, ונשארתי בבית ולא ידעתי אם אני עושה טוב או לא טוב, והשאר היסטוריה. ואני וטל נסעו לשם, ולא צריך להגיד לך איזה משבר זה היה בשבילי מותו של רבין, כי אני כל הזמן חושב על זה ומדבר על זה. יכול להיות שעם הבחור הזה שעשה מהפך נפשי אדיר, שקרא לפלסטינים לשבור את כל העצמות, ואחר כך הוא הלך להתפייס איתם, כי הוא הבין במוח אנליטי שאין פתרון אחר, שאנחנו רק נלך ונגדיל כל הזמן בתי קברות של אנשים בני 20, אם לא נשים, גם עכשיו, מתעסקים כל מיני שטויות. אני אומר לה, תראי איך שעוד מעט יזיינו במוח, פה ישבו חצי שעה, the talking heads בטלוויזיה יבלבלו במוח איך אפשר זה ולחזק פה ולתקוף פה ולתקוף. תפסיקו לזיין במוח. יש פה פצע מדמם כבר למעלה מ100 שנה, ועד שלא תרפאו אותו לא יהיה פה שקט. והפתרון היחידי זה התפייסות בין שני העמים, וליצור מדינה פלסטינית בצידה של מדינת ישראל, שישתפו פעולה ברפואה, במדע, בחקלאות, בכל דבר. פה יכול להיות שוויץ במזרח התיכון. אבל המטומטמים, לא שהם לא מבינים, הם אנשים אינטליגנטים. הם נגועים במחלה אנושה הזו של לאומנות. לא יעזור, אללה לא יעזור. לא יעזור. גיל 70, ינקלה. מה? גיל 70, איפה היית? מה זה הבדל בין 60 ל-70? אולי, הנה, עוד תובנה. אין הבדל בין גיל 60 ל-70. לא. אבל גרת בהוגן, תמיד גר, כאילו מעכשיו כל עשור אתה גר בהוגן בגיל 70. עבדת עדיין בגיל 70? תראה, אני עבדתי כל כך הרבה דברים שאני לא יודע מה עשיתי כבר. עבדתי עד מאוחר בהוראה, ואחר כך גייסו אותי גם כן, הקיבוץ לא כל כך מהר רצה לבטא. כמה שנים הייתי באיזה 3 שנים באולפן, והתאהבתי בזה, כי זאת הייתה העבודה הכי יפה שעשיתי בחיים לדעתי. מה, חנכת מתנדבים ואולפניסטים? לא, לימדתי. לימדת עברית? כן. אוקיי. ומשרד החינוך נתן לי אפשרות ללמד, פתחו כיתה ג' בשבילי. אמא שלי למדה אצלך? לא, לא היה לי הכבוד. בסדר. בכיתה ג' לימדתי שירה עברית וסיפורים של ש"י עגנון, מה זה הייתה? הרגשתי שאני מחלקה באוניברסיטה. ואיזה חבר'ה, איזה חבר'ה. עד היום אני בקשרים אמיצים עם מנואל פורקנו, בחור מברצלונה, הוא אירח אותנו 10 ימים בברצלונה אצלו בבית. איזה אנשים. מדהים. משורר, בהשפעתי הוא תרגם 2 קבצים של שירה של יהודה עמיחי, קיבל פרסים על זה, הפכו אותו לשר החינוך או סגן שר החינוך, סגן שר התרבות של קטלוניה. איזה חבר'ה, זה היה באמת תענוג. מוטומי מיפן. מוטומי? מוטומי. גדול. גיל 80, אתה גר בהוגן? כן. שוחה בבריכה, מתוסכל שאני כבר לא יכול לקפוץ לגובה.
אתה יודע מה סבא שלי היה אומר בבריכה כל פעם שהייתי פוגש אותו? נו, נדבר על סבא שלי בהמשך, כי יש לי גם שאלות עבורך על סבא שלי, שאני בטח לא יודע הרבה דברים. אוי, אהבתי אותו אהבת נפש. הוא טיפוס מאוד מאוד כן. מיוחד וצבעוני. הוא תמיד אומר בבריכה, הולך עם החלוק החום המרופט שלו, הוא אומר לכל מי שרוצה לשמוע, על פי חוקי הגרביטציה, כל חרא צף. גיל 80 אתה שוחה בבריכה, אתה חי את חיי הקיבוץ. מבכה את המצב. זה בעצם לא כזה רחוק, זה לפני 11 שנה. מבכה את המצב, רואה את הנולד. ובגיל 90 רואה... נהנה מאוד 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 שהיה לי מזל שהילדים שלי הם כאלה והנכדים שלי כאלה. אני מברך על כל אחד מהם. וזה מגביר לי את החרדה לקראת הבאות. אתה מרגיש שיש יותר מדי מה להפסיד בכל כן. החרא הזה. כן. ובגיל 90... לי לא, להם. כן, אבל זה דם מדמך, זה... כן. כל... בגיל 90 אתה בקיבוץ כמובן, אתה שוחה כמובן. רגע, מתי התאריך יום הולדת שלך? אתה בחורף, אתה בקיץ? 18 באפריל 1935. יפה. זה את הזמן נפוליאוני, כן. ובגיל 90 אתה בעצם פשוט יותר מודע, והחרא מסביב הולך וגואה, כן. אבל המשפחה גם מתרחבת לא, וגדלה. כן, זאת אומרת, זה אושר גדול, באמת, זה מציף אותי כל פעם מחדש. גם הדור הזה של חתן וכלה וכלתי, היא עובדת עכשיו על הספר שאני כותב, עשתה את כל העריכה ועשתה בצורה מופלאה. נהדר. והנה הגענו, כל הכבוד ינקלה, הגענו להיום, 2026 הארורה. כן. נהדר ותודה, אני יודע שהיינו בהרבה מחוזות היום, זה בשביל שיהיה לנו התחלה. אני חייב להגיד לך שאני מזהה, אנחנו אף פעם לא דיברנו יותר מ2 דקות. אני כילד בן 5, אתה ציירת לי ציורים על מפית וגם אתה אותי. מספר לי, אני לא, רציתי אני אומר לספר לך עכשיו. אנחנו נספר את זה. היית ילד קסום שבאת לשולחן שלי ואני הייתי מאושר שאני יכולתי לצייר לך פיל וג'ירפה. תראה איזה סגירה, הפיל והג'ירפה מהספר בפלוצק הגיעו עכשיו למפית בחדר האוכל. ואני, בעצם מה שאני מגלה וכל כך כיף לי לגלות זה שבתוך כל הציניות והאור הקשה, יש בך התרגשות מדהימה מהדברים. יש אנשים שקוראים לזה הדברים הקטנים, אני חושב שזה הדברים המרכזיים, אבל אני חושב שלשם אני רוצה שניקח את המפגשים בינינו, לפרספקטיבה שלך היום, מה באמת חשוב. אני אגיד עכשיו בסוף הפרק, אני עוד מעט אהיה בן 40, אני עדיין ילד קסום ינקלה, ואני מרגיש שכל הדור שלי נמצא בפלונטר, בין אם הוא מודה בזה ובין אם לא, בפלונטר של גידול ילדים ומשפחה וזוגיות ופוליטיקה וקריירה ותזונה ומה לא. ואנחנו כל כך עמוק בתוך הפלונטר הזה, שאני חושב שלכולנו יועיל לקבל איזושהי זווית של מה באמת חשוב, ומה להתרכז, מה מחיה, מה ממלא, כמה בעצם אייטמים כאלה שיתנו לנו בכל פרק איזושהי תובנות. אני לוקח את זה לא בשביל המאזינים, אני לוקח את זה לעצמי, זה המקום שאני בא ממנו, ואני סומך עליך מאוד ינקלה, כן, תראה, שתיתן לי מחוכמתך. אני לא מבין כלום בפסיכולוגיה, אבל אני עושה לי תמיד ניתוחים פסיכולוגיים, והיא אומרת לי שמה שהציל אותי בחיים המזורגגים האלה, ובאמת קשים, קשים ביותר. המחלה של רותי והמוות שלה, ומחלה של קודם כל אימא שלי, 7 שנים אחרי שהיא הייתה הכל בשבילי. בוודאי. גם כן נפטרה מסרטן, והנפילתו של רזן בכלל לא מדבר. היא טוענת, אני, שהאומנות שיחקה פה תפקיד גדול מאוד. זה שידעתי לצייר ושיכולתי לעבוד
משמר לילדים, ושאני כל כך אוהב ספרות ילדים. היא אומרת שזה, אני חושב שהיא צודקת. זה היה תפקיד נכבד מאוד בהצלתי. מעניין מאוד. אז בעצם מכאן והלאה אני אדבר עם אני ולא איתך. מה אכפת כי לי? היא מבינה את הכל כבר. היא מנתחת ויודעת. לא, אני צוחק כמובן. כן. מדהים. זה ממש כיף. זה יותר אדם, זה מרגש אותי. גם אותי מאוד. מאז יותר ממה שציירתי לך שצייר. פילים וג'ירפות, ממש מרגש אותי, אבל ממש. נהדר, זה מרגש אותי שזה מרגש אותך, ואני חושב שאנחנו נעשה את זה מפגש שבועי. לא משנה אם ואיפה ומתי נפרסם את זה, עצם החוויה היא מאוד כיפית לי, וגם עמוקה וקשה. יש דברים שמאוד קשה לי לשמוע, ואני לפעמים עוצר את הדמעות ולפעמים לא, ואני מאוד מברך על הרומן הזה שאנחנו מתחילים היום. לפני איזה חודשיים, המתחרים שלך ב-BBC כן. צלצלו לי, שהם בחרו 4 אנשים בארץ, לראיין אותם רעיון עומק גדול. בראשי פרקים כאלה כבר דיברתי איתם. יש לי נציג בקהיר ונציג בארץ, והכל היה כבר תפור שהם יבואו לעשות את הרעיון עומק הזה. כן. ואז פרצה המלחמה. איזה קטע שבדיוק פרצה מלחמה, כאילו זה לא קורה כל שני וחמישי. לא, אבל פה זה היה... אתה חושב שזה היה מזימה של ביבי כדי שלא יבואו לראיין אותך, ינקלה? למרות שאני יודע שהוא תחמן ונוכל בלתי נילא, אבל בזה אני לא מאשים אותו. לא, יפה. במקרה לא. זכאי. במקרה לא. יפה. ינקלה, טוב. איזה כיף. אנחנו רק התחלנו את הרומן שלנו. בפרק הבא אני עוד תודה לא רבה. החלטתי על מה נדבר, תודה רבה. ואנחנו ניפגש ונעשה פרקים ממוקדים על הכל. זוגיות, אהבה, חברות, גידול וחינוך ילדים, להיות ילדים, על ספורט, על שכול, על פוליטיקה, על אומנות, או-אה. על אוכל, בקיצור- ועל מה שיבקשו. בקיצור, יש לנו לוז ויש לנו ארוך. שנה לשנתיים הבאות, יש לנו... יש לנו רומן. בדיוק. תודה, ינקלה. על עוד דבר,